בערב מחווה והוקרה שנערך לאחרונה לאיש המוסיקה יוסי גיל מרדיו קול ברמה, לציון מלאת 15 שנות מוסיקה ויצירה, הופיע מקהלת מלכוס בהרכבה המלא עם היצירה המפוארת זכור 12 שבטים, מאוצרו של המלחין רב מוישה גולדמן ז"ל, בביצוע מרגש על העיבוד והניצוח פנחס ביכלר עם הסולנים מוטי ויזל וויינברג. הקליפ שמוגש לכם בחשיפה ראשונית הינו סנונית הראשונה מהפרויקט החדש של המקהלה בחצר המלכות, שבו ייחשפו לציבור הרחב מספר קליפים שיסכמו את פעילותה הברוכה של המקהלה ומנהלה פנחס ביכלר. כאן המקום להודות גם לצלם המוכשר אלי שדה. נשבר לומר